שאר הכוונות דרושה, ראש השנה דרוש א', אנחנו בחלק שלישי שלו, רביעי, גם בזה תבין, בעמוד רשיות ג' בערך. נמצא בעמוד רשיות ד' בטור ב'. גם בזה תבין, מה זה גם בזה? במחלוקת של ראינו, בין רבי יהודה לרבי יהושע, בין רבי אלעזר לרבי יהושע, אומר, גם בזה, במחלוקת זו, תבין מה שכתוב בפרשת הצווה ובספרה דצניותה, וזה לשונו. דינים דתחורה, הדינים דזכר, תקיפין ברישה ונייכין בסיפה. והנוגבה, הפוך. והעניין הוא, כיוון חודשי הקיץ הם בנקבה. והחודשים הראשונים, ניסן, שהוא ראש חודשי הנקבה, ואייר, נייכין. והאחרות שהם תמוז ואב, הם תקיפים. אבל ואב חודשי החורף, הנרמזים בתחורה, שתשרה הוא ראש חודשי הזכר, החודשים הראשון שהוא טבת ושבט הם תקיפים. אז מה שכותב כאן, שהם החודשים הראשונים שהוא טבת ושבט, זה קצת לא ברור. כי הרי למדנו שחודשי הזכר מתחילים מתשרה. יש תשרה, חשוון, כסלב, טבת. אז יוצא שהוא מתחיל מהחודש הרביעי ולא מהחודש הראשון. שואל את זה היפה שעה ועונה. עונה תשובה מעניינת. אומר שמדובר פה רק מאחיזת החיצוניים. ואחיזת החיצוניים לא נוהגים במחזה ולמעלה. שאם חודשי הזכר הם בחינת זעיר אנפין, ומדובר על וק דזעיר אנפין, מדובר על חגת נהי דזעיר אנפין. וחגת נהי דזעיר אנפין לא אוחזים החיצוניים אלא רק בתנהי שלו. דהיינו חסד גבורה תפארת שהם חסדים מכוסים, שהם כנגד תשרי חשוון וכסלו, לא נוהגים בהם אחיזת החיצוניים. ומחזה ולמטה רק נוהגים אחיזת החיצוניים. יוצא שבחזה ולמטה יש בית 30 תחתונים לתפארת, אז הוא אומר שהיות והם לא ספירה שלמה, אז הוא לא מונה אותם. יוצא שרק מהחודש הרביעי יש אחיזה על החיצוניים. לכן הוא מונה את תשרי חשוון וכסלו, חסד גבורה תפארת לא מונה, נצח חוד יסוד, שהם כנגד טבת ושבט, מונה. אז את שני החודשים הראשונים הם תקיפים. ואחרון הוא חודש אדר, הם נייכן. ואדר הוא דווקא קורא לו נייכן, שהוא החודש האחרון. אם כך תשאל, אז גם בחודשי הנקבה שיקרא להם כך. שגם בחודשי הנקבה יש שיאמר שיש לה חסדים מכוסים למעלה מחזה. הוא אומר, לא כך. הנקבה היא כולה מחזה ולמטה. להיות בכולה עם מחזה ולמטה, אז יש אחיזה לחיצונים בכולה. ולכן מתחילים למנות אותה מהחודש הראשון. ולכן בא, הוא אומר, נייכין בראשונות והאחרות שהן תמוז ואב הם תקיפים. לכן זו החלוקה, תשובה מאוד, אפשר לומר, מפותחת, יפה מאוד, שלא יפה שם. צריך להבין זה. כאילו הוא משנה את כל התפיסה של התקיפין ברשע, כאילו התקיפין ברשע מבחינתו זה מתחיל לא באמת מהראש של הזעיר אנפין, אלא מאיפה שמתחילים הדינים. כן, רק על הדינים מדברים, רק על אבק. ושם? אז בואו נראה את זה שוב. תמד בשבילת הם תקיפין ואחרון שחודש הדר הוא נייכי. ורצוני אתה להרחיב הרבה ובעניין המאמר נזכר. הנה בפרשת תצווה דף קוף פי זין, וזה לשונו.
דכתיב, יהי שם השם מבורך. מה עם מבורך? שעות קשה, התחלתו קשה. בסוף הערך, והסוף שלו אורך. איך הוא רואה זה? מן בית, מהשם מבורך, הוא קשה. כי שם מן בית זה כנגד אגר. ודינה היא ובדי. הוא לבטר ולאחר כך רך. דהיינו כתוב מבוא רך. אז מן בית בתחילתו, שמן בית זה קשה. ורך בסופו. כי גם נדע יום עד ראש השנה. כמו היום הזה של ראש השנה. ממבט, דעה, בממבט עטווה נתברא אלמה, שממבט אותיות נברא העולם, ועלתה, ועלדה התברא בדינה, ולבטר היורך. ולכך הוא נברא בדין, לכן הוא נקרא בשם אלוקים, ולאחר מכן יהיו רך ששיתף את מידת האדם, ובתולדות האדם כבר כתוב, מערב את שם ההוויה, ולא רק שם אלוקים. אז זה באופן כללי, עכשיו רוצה להבהיר לנו זה. ולבאר המאמר הזה צריך שנבאר עניין הנקבה בכל פרטיה. ובפרט בעניין הנסירה. הנה בהתחלת האצילות, היה זעיר אנפין בבחינת דבק. מה זה בתחילת האצילות? רוצה לומר בקביעות האצילות. והנקבה הייתה בחינת עשירית בסוד נקודה, קטנה כלולה מיוד, ולא היה בה פרצוף שלם. והנה, זו הנוקבה אשר עלינו אומרים, הוא מאיר לאישון בת עין, שהיא הנקודה, בחינת השחור שבעין, שבעין למדנו שיש ארבעה צבעים, ובחינת המלכות היא הנקודה השחורה שנקראת אישון בת עין, כמבואר, באו בברכת המפיל חילולי שינה, בעין שם היטב. כי שם התבהר כל זה הדרוש, וזאת הנקודה היה בה כוח לעמוד עם פנים בפנים כנזכר, כנזכר שם. מאיפה היה לה כוח? כמובן שבבחינתה הראשונה לא היה לה כוח, אלא אחר כך כשניסר אותה, והגדיל אותה, אז היה לקוח. הגדיל אותה ונתן לה גם חסדים, אז היה לקוח. תם הדבר נתבהר, אתם בתור שהיית תפילין, למה נוהגים ביום ולא בלילה? כי הנוגבה הזו היא בחינת הכתר שבאתה. ודי בזה, ולהיות כי הנוגבה הייתה בתחילתו מקבלת הערתה על ידי זעיר אנפין. לכן הייתה גרועה ממנו. מה זה גרועה ממנו? גרועה, הכוונה היא קטנה. ולא הייתה יכולה להתקן מבחינת פרצוף שלם. דהיינו, שיהיה לה אחת משלה. אלא, שהייתה דבוקה בו, בכותל אחד. ואז הוא צריך המעציל העליון. מה זה אז? אז הכוונה היא כדי להגדיל את פרצוף הנוקבה ולעשותה עצמאית. צריך המציל העליון להפיל תרדמה על הזעיר אנפין. דה, זעיר אנפין. זה זעיר אנפין. ואז זעיר אנפין לבדו, בבחינת נשמתו המסתלקת, ממנו בית התרדמה. דהיינו, נשמתו ולא חיצוניותו. רק נשמתו, כי הרי זה מוות, אם הכל מסתלק. אם גם הערת הכלים הייתה מסתלקת, אז הוא היה מת, חס ושלום. אז נשמתו המסתלקת ממנו בית התרדמה והשינה, עולה למעלה בסוד מן אל אימא הילה. כדרך האדם מפקיד נשמתו ביד המלכות או המלך, לצורך מן. שומר בידך הפקיד רוחי, בעת אישן. כמבואר לעיל בפרשת בידך הפקיד רוחי, אני אומר, הנאמר בלילה, כשאדם ישן על מיטתו. ואף על פי, שכל העלאת מן צריך שזון יעלו. יעלו בית. יעלו
יעלו גם הזירנפין וגם הנוקבה. זה זירנפין באבא, וזו, כתוב את זה כאן, וזה או וזו? וזה הכוונה היא, והנוקבה, באימא. אם כל זה, אז אם ככה, אומרים, בכל ראיית מן זה ככה, מה אתה מייחד לנו פה, שאת אומר שהייתה תרדמה מיוחדת בזירנפין? אם כל זה, אתה, שכל צורך זיווג הזה, דאבא ואימא, אינו, אלא לצורך בניין המלכות שהיא הנקבה לבדה, לכן מספיק בעלת מן זירנפין לבדו, והדגש הוא על לבדו. ועל ידי העלאת מן אלו מזדווגים אבא ואמא. אחרי שהם עלו לכל אבא ואמא, אבא ואמא מזדווגים. איזה זיווג לצורך השלמת כלים לזון. ומן הערת הזיווג ההוא בונים ומתקנים את הנקבה. מה זה בונים? מוכין דה גבורה, ריו, לצורך השלמת כלים, אם כי ניתן לה רק בכוח. ומתקנים את הנקבה ומורידים בה מוכין אחרים, באותה הנקודה שבה, שבאמת, מה שאומר נקודה, צריך להגיד נקודה מטעם הגדלות. אך יש לה כבר נפש רוח, דרוח, ואתה מקבלת השלמת כלים. ונגדלת ונתבססים תת נקודות אחרות, ונעשה פרצוף שלם דיות ספירות, ועומדת אמו אחור באחור. צריך לומר, עדיין ללא חסדים וקבלת האורות ממנו היא רק לצורך השלמת כלים ולא כאורות המתלבשים בכלים. מן החזה שבאו למטה, והבניין הזה נעשה על ידי הפעלת הדרומית הדזירנטית. והנה, סיבת התדבקותם אתה בבחינת אחור באחור, מה שלא היה כן בתחילה, בהיותה בסוד נקודה כנעל, כי הייתה עם הפנים בפנים, בסוף היסוד שבו. אתה אמור כי הנה כל בחינות אחוריים הם דינים, והם שמות אלוקים. והם שמות אלוקים כנודע. אחוריים הם שמות אלוקים כי הם דינים. והקליפות נחזות באותם האחוריים. שם שם אלוקים, כנודע. גם פה כתוב כנודע. בסוד, מלך אלוקים על גויים, כנזכר בסבא דמשפטים. והנה, אם קודם יצירת אדם הראשון היו זון בבחינת פנים בפנים, אחוריהם היו מגולים. והיו הקליפות נאחזות בהם מאוד. לכן כדי שלא יתאחזו הקליפות באחוריהם, הוא צריכו להידבק אחור באחור, דיבוק ממש גמור מן החזה דזירנפין למטה כנודע. דהיינו היו במצב של כותל, בקטנות, כותל אחד, במצב של אחוריים, אבל זה היה לפני השלמת כלים. השלמת כלים הם כבר עמדו פנים בפנים, אני לא אומר הזדווגו, עמדו פנים בפנים באחל אבא ואמא. אבל כאשר עמדו פנים בפנים, ובמקומם היו אחור באחור, בא הנחש ואמר להם, מדוע אתם עומדים אחור באחור במקומכם? תזדווגו, תוכלו לפשוט רגליכם, תוכלו לאכול מעץ הדעת. ועל זה היה החטא.
לכן אומר, הנה קודם יצירת אדם הראשון היו זאת בבחינת פנים בפנים. היו אחוריהם מגולים והיו קליפות נחזות בהם מאוד, ולכן כדי שלא יתחזו הקליפות מאחוריהם, צריכו להידבק אחור ואחור דיבור ממש גמור. מי נחז לזה רמפי למטה כנודע. ואז, על ידי כן, אין הקליפות יכולים להיכנס בינתיים, כדי להתאחז שם, באחוריים שלהם. למה? כי אחוריהם אינם מגולים. והרי כל אחורי הנקבה מכוסים, אבל אחורי הזכר מן החזה ולמעלה היו מגולים. אבל זה לא מפריע. למה? אבל שם אינם יכולים להיאחז. יודבו בבחינת חפץ חסד במקום זה. ואומנם הוא קוצה דסער דזירנפין, נמשך מאחורי רשע דזירנפין עד מקום ראש הנקבה, דיינו עד החזה, אשר בחזה דזירנפין. והיו גם אחוריו העליונים דזירנפין מתכסים תוך ההוא קוצה דסער, שהוא תיקון שמתקנם מחפץ חסד. הנמשך וחופף הוא מכסה עליהם. ואחר כך נברא אדם הראשון ועשה מצוות והתפלל תפילות, ועל ידי מעשיו היה קורא את הקליפות בסוד האדם העובד את האדמה. הוא מחלק קוצים, דהיינו הקליפות מן הכרם, 10 פעמים הוויה, שהוא המקום שבו עובדים את השם. כמו שאמר הכתוב, באדם אין לעבוד את האדמה. זה סוד מה שאמרו רבותינו ז"ל על פסוק, וכל שיח השדה תרם יהיה בארץ. כמו שלמדנו בבראשית, בזוהר. כי כל הצמחים והסבים עמדו בפתח הקרקע ביום הג' שנאמר בו, ותוצא הארץ דשא וכו'. והיו שם בכוח עד שנברא אדם. רק משנברא אדם יצאו מהכוח אל הפועל. והתפלל עליהם אדם הראשון וצמחו. ויצאו מפתח הקרקע לחוץ ועבד זה. ואז כיוון שאדם הראשון היה קורא את הקליפות, אין אתה עירה בפחד מן הקליפות, כי בוודאי אתה לא יוכלו להתאחז באחוריים הנזכרים. ואז זה היה עניין הנסירה וחזרת פנים בפנים, כמו שהתבהר בעזרת השם. כל זה הוא קצת קשה, כי השאלה היא מה מקדים למה. הרי אי אפשר שיהיה אדם הראשון לפני שתהיה נסירה, והנוקבה תהיה גדולה, ותעלה לאכל אבא ואמא, תעשה זיווג פנים בפנים עם הזעיר אנפין, ויצא אדם הראשון. ומה אומר לנו פה? שלא יכול להיות פנים בפנים לפני שתהיה אדם הראשון ויעלה מן ויגרום לנסירה. אז מה נכון? שקודם פנים בפנים בזון ואחר כך יהיה אדם הראשון, או קודם שיהיה אדם הראשון ויעלה מן, ואחר כך הם יהיו פנים בפנים. השאלה הזאת הוא שואל במדרגה יותר גבוהה, בחלק ט' באות ה' ו', על זירנפין עצמו. אומר שאבא ואמא יכולים להיות גדולים רק אם זון מעלה אליהם מן. אבל זון לא יכול להיות קיים אם אבא ואמא לא גדולים והולידו אותו. עונש אב שיש סוד שנקרא אחים בכורים. שרק בפעם הראשונה להיותם גדולים, זה נעשה על ידי המן שהם פנים בפנים, דיינו שהמן, סליחה, הם בסוד, שהחפ של העליון נמצא בגלגלת הביניים של התחתון, ורק מצד המן שנמצאים משולבים ככה, אז הוא יכול לעשות, לעלות לגדלות. יוצא שכל פרצוף יש לו רצון לגדלות כדי להוליד את התחתון. אבל אחרי שהוליד את הזון, אז כל פעם, כשרוצה עוד פעם, אבבים על להיות גדולים, פנים בפנים על מדרגת חיה, הם צריכים שזון יעלה אליהם. אותו דבר פה. זירנפין בנוקבה במצב הקביעות ובמצב קטנות.
הם לא היו צריכים שיהיה אדם הראשון כדי לעלות ולהוליד אותו, הרי הוא לא היה. אז בפעם הראשונה לפני שהולידו אותו, הם עלו, והייתה נסירה, והייתה השלמת כלים, והיה פנים בפנים, והולידו את אדם הראשון. אבל לאחר שכבר נולד אדם הראשון, והם חזרו למקומם, אז הם היו צריכים כל פעם כדי להתנסר מחדש, לנו כל פעם כדי לתת גדלות לנקבה, צריכים עליית מן של אדם הראשון. ובהמשך של נשמות צדיקים, כי אדם הראשון כבר חטא והתפרד לנשמות צדיקים מצד הסתכלות התחתון. שואלה, אז מה גרם להם לעלות בפעם הראשונה? אז למשל אבא ואמא. איך הם יצאו על הרשימות שעולם הניקודים העלה לראש הסג? ראש הסג העביר את הרשימות האלה, ועל בחינת הרשימות האלה יצא העתיק. ולעתיק יש את כל הרשימות. הוא יצא רק על הכתר די רשימות האלה. ואחר כך הוא עובר את הרשימות לריחנפין. אז הוא הוליד את הריחנפין בגלגלת הביניים בקטנות. למה? כי בגדלות שלו מצויים המן האלה. של הריחנפין והבבים וכו'. ככה כל אחד שיוצא, יוצא עם הכוח והרצון להוליד את הפרצוף התחתון ממנו. אבל אחרי שהוליד אותו, הם כבר לא נמצאים אצלו המן. אם הם לא נמצאים אצלו, אז הוא צריך שאיפה שהם נמצאים, הם יעלו אליו. אז כל זמן שזון לא היו קיימים, אז הרשימות שלהם היו במקום אבא ואמא. כי הוא היה פרצוף התחתון. למדנו כלל בחלק י' שכל החסרונות נמצאים בפרצוף התחתון ביותר. ולכן, החסרונות האלה, למשל, שלדעת אדם הראשון היו בזון. אבל הרי שהוליד אותם לאדם הראשון, הם כבר לא נמצאים לצורך החסרונות האלה. אז הם לא יכולים לעורר אותו. אז מי צריך לעלות עכשיו את החסרונות? אבא ואמא, סליחה. אדם הראשון שכבר קיים, אז הוא צריך לעלות את החסרונות האלה, כי הם נמצאים אצלו, כי הוא הפרצוף התחתון. ואחרי שיש נשמות צדיקים, אז הם צריכים לעלות אותו לבחינת הכלל הזה שנקרא אדם הראשון, שעולה לנו כבר, וכן הלאה. והעניין הוא, כמו שאמרו, כמו שנאמר בתחילת הדרוש, שאם אדם הראשון לא היה חוטא בעץ הדעת ביום עבר, כשנברא, כמובן לא ממש בשעה שנברא, אבל ביום וב שנברא, שהוא יום ראש השנה, וגם היה מתאחר וממתין זיווגו עם חווה עד ליל שבת, היה גם זיווג זון, לבחינת פנים ופנים, נעשה ביום שבת קודש, והיו העולמות נשארים בתיקונם, ובמקומם, ובמציאותם הראשונה, קיימים תמיד, ולא היה צריך להיות זמן תיקון וגמר תיקון, הם היו קיימים תמיד, כמו שצריך להיות. וכאשר חטא, בעץ הדעת, ומזה נמשך גם כן שנזדבק בו ביום שהיה חול, והנה נמצאו אתה בית הופכים הראשון, ושחטא כנזכר. והבית הוא המצווה, מה שעשה, והתפילות שהתפלל כנזכר. דיינו, הייתה גם נקודה חיובית. ולכן מצד המצווה והתפילה גרם תיקון בכל העולמות. וגרם זיווג, זון ביום. והוא מצד החטא. למה? כי אסור היה ביום ההוא זיווג. מצד החטא שחטא, כנזכר, גרם קלקול בעולם וגם בזיווג זון. והוא, כי לא נתקיים התיקון והזיווג ההוא, אלא לפי שעה כשהתפלל, אולם אחר כך נתקלקלו העולמות ונתבטל זיווג העליון, ואפילו ביום השבת, בראשית, שלאחר יום עבר, שעור השנה לא נעשה זיווג, ונתאחר זיווגם עד יום שמיני עצרת. כמו שנתבהר לעיל בתחילת הדרוש. זאת כאן היום, ממשיך בעזרת השם, מחר, לבאר את עניין הנסירה.